שתהיה בסימן טוב ומזל טוב למשפחת טוויל היקרה, ונחת מכל יוצאי חלציהם, אורך ימים, לשנות חיים, פרנסה וכל טוב ויועצים. נדבר מעט פרשת השבוע, שדברים בלי נדר בימי חמישי. פרשת השבוע, פרשת יתרו. וישמע יתרו כהן מדיין, חותן משה, את כל אשר עשה, אלוקים, למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. רש"י אומר, מה שמועה שמע ובא, מביא רש"י דברים מהגמרא במסכת צווחים בדף קט"ז, ששם הגמרא מביאה כמה דעות מה השמועה ששמע יתרו. יש אומרים שמע מתן תורה, יש אומרים שמע קריאת ים סוף, יש אומרים שמע מלחמת עמלק. אבל כבר השאלה נשאלת, הפסוק אומר במפורש, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. אז כתוב כבר אמר מה שמועה שמע. הפסוק אומר יתרו שמע שהקדוש ברוך הוא הוציא את ישראל ממצרים, שזה דבר קשה מאוד. כי מצרים היה בה כמה וכמה כישופים שמי שהוא עבד לא יכול לצאת מעבדות. אז למה הגמרא דנה עוד ומוסיפה ומה השמועה ששמע יתרו? התורה אמרה. גם צריך להבין כמה דברים שכל אחד שואל את עצמו, כשרואים הפרשה, כל אחד שואל את עצמו, איך ייתכן שבת קודש פרשת יתרו, שבת הבאה עלינו לטובה, זה שבת שהיא שבת של מתן תורה עשרת הדיברות. איך ייתכן ששבת פרשת יתרו, עשרת הדיברות, מתן תורה, עיקרי הפרשה הזו פרשת יתרו? מי הוא יתרו? יתרו גוי שבא והתגייר. אנחנו קוראים לה שבת של מתן תורה, של עשרת הדיברות, קוראים לה פרשה, פרשת יתרו. איך יתרו זכה לכבוד כזה גדול? שהפרשה החשובה של מתן תורה, שידוע שכל התורה הקדושה כלולה במתן תורה, ובדיברה הראשונה כלול כל התורה, וכידוע מה שכתבו בזה בספרים הקדושים, כל הפרשה הזו, יתרו מקבל כבוד שתיקרא יתרו. דבר צריך ביור. עוד יש להבין כמה וכמה דברים. יתרו בא עם שני בניו, שם האחד גרשום ושם האחד אליעזר. מה זה השינוי הזה בלשון? שם האחד גרשום טוב, אבל שם האחד אליעזר, צריך לומר שם השני אליעזר. אתה אומר את שם האחד גרשום ושם האחד אליעזר. כל הדברים האלה צריכים ביור, צריכים הבנה. ועוד כמה וכמה קושיות שצריכים להקשות. על הפרשה יש מי שרוצה להקשות. עוד קושיות, מישהו יתעורר לעוד קושיות על הפרשה? אנחנו אומרים שהוא בא עם בניו, למרות שזה בני משה ואשתו ושל נכון, זכור. נכון, גם זו שאלה שאפשר ליישב בתוך כדי הדברים, בכבוד. גם מה שאומרים, ששמע אולי את המצחון על המלך, או את קריאת הים, למה זה מה שדחף אותו לבוא? הוא שמע הרי עוד דברים. למה אבל שני טוב, הדברים האלה שדחפו? טוב. גם אפשר לומר בקשר ליתרו, כמו שכתוב בפסוקים, הוא מדבר עם משה רבנו כאילו שהוא אחד משלנו, כאילו שהוא למד תורה בישיבה, כאילו שמשה רבנו אמר לו דברי תורה לפני כן שהיה אצלו. באמת, הוא ממש, יפה. הוא מדבר כאילו שהוא ממש שותף לנו. יפה. בכבוד. רואים שיתרו בא, אז משה, כאילו הוא אומר למשה, אם לא תצא בשבילי, אז תצא בשביל אשתך, אם לא בשבילך, אז בשביל הבנים, ואחר כך הפסוק הבא אומר, אם לא בשביל הבנים, אז בשביל האישה, זה מחליט בפסוקים שם. פעם בשביל האישה, פעם בשביל הבנים, פעם טוב, בשביל הבנים, פעם טוב, בשביל האישה. טוב. למה צריך לבוא? כל זה שאלות טובות ויפות וכבוד. רוצה לשאול? לא, אני יודע שהוא עזב את המנוחה שלו, את הארמון, יצא מהמקום. וקפץ למים. יפה. לכן מודגש שבא למדבר, כל זה צריך ליישב. אם יצא השם, כבוד. שהוא היה כהן מדיין, אבל הבנות שלו הלכו לראות את הצאן. ואם הוא כהן, וזה כהן זה לכאורה תפקיד בכיר, למה רואה מדיין לא ראו את הצאן שלו? יפה, יפה. ידוע שנידו אותו, כי הוא עזב
כל זה אם ירצה השם, ננסה להבין על יתרו, צריך לדבר כמה דברים על השורש הזה ועל האיש, שורש הנשמה של יתרו. וקודם לכן, ננסה להבין דבר שהוא יסודי ביותר בתורה הקדושה, שהעניין הזה הוא ישתדל לדבר בו ולהבין, להבין כמה שכל אחד יכול להבין. קודם, כדי להבין את העניין שרוצים לדבר בו, נביא מדרש שמובא פה בפרשה, מובא מדרש. משה רבנו כשעלה לשמיים לקבל התורה, משה רבנו בפעם שלישית שעלה, עולה לשמיים ומוצא את הקדוש ברוך הוא שאומר תורה. איזה תורה אומר הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא תורה. אליעזר בני אומר, פרה בת שנתיים ועגלה בת שנה. הכוונה על פרה אדומה. הקדוש ברוך הוא אומר תורה, אומר אליעזר בני, אומר עגלה בת שנה ופרה בת שנתיים. כשמביאים פרה אדומה, מביאים פרה, אם זה גדולה, לפחות בת שנתיים, עם עגלה בת שנה. כשרבנו שומע כך מהקדוש ברוך הוא, ולא מבין איך יכול להיות דבר כזה. כשרבנו אומר לקדוש ברוך הוא, כל העולם ברשותך, ואתה אומר דברי תורה בשם בשר ודם, איך יכול להיות דבר כזה? הרי כל עניין להגיד דבר בשם אומרו, כל האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם, לא לקחת למישהו את השמועה שלו, את התורה שלו. אבל הקדוש ברוך הוא הכל שלו, הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ, מלוא קונה שמיים וארץ, ואליעזר הוא של הקדוש ברוך הוא, ומשה של הקדוש ברוך הוא, והכל של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא צריך להגיד תורה בשם איזה הצדיק, ככל שיהיה אליעזר בן הורקנוס, כרבי אליעזר הגדול, צדיק וקדוש. אבל עם כל זה, הקדוש ברוך הוא צריך להגיד של מי השמועה? הכל של הקדוש ברוך הוא, כל השמועות, כל הדעת שבעולם של הבורא, הכל של הבורא. משה לא הבין העניין הזה. אמר, כל העולם ברשותך ואתה אומר בשם בשר ודם. הקדוש ברוך הוא קונה שמיים וארץ. הקדוש ברוך הוא עונה לו שעתיד להיות בעולם, עתיד להיות לי בן אחד ואליעזר שמו. כוונה באליעזר בן הורקנוס. הקדוש ברוך הוא קורא לו עתיד להיות לי בן אחד ואליעזר שמו. והוא עתיד לפתוח בפרשת פרה תחילה. ככה הקדוש ברוך הוא עונה למשה. גם זה צריך להבין, מה התשובה הזו, עתיד להיות לי בן אחד ואליעזר שמו, והוא עתיד לפתוח בפרשת פרה. אם הוא יפתח בפרשת, ובאמת, עניין של פרה אדומה מתחילה בממרה הזו של רבי אליעזר בן הורקנוס, שפרה בת שנתיים ועגלה בת שנה, וגם עשו כבוד לרבי אליעזר בן הורקנוס, אומרים המפרשים מאחרונים שהתחילו את השעס בממרה של רבי אליעזר בן הורקנוס בברכות, בליעזר בן הורקנוס, יש לו כבוד, תכף נגיד מה הכבוד המיוחד שלו בליעזר הגדול. אבל מה התשובה הזו של הקדוש ברוך הוא, משה שואל, כל העולם ברשותך ואתה מביא שמועה בשם בשר ודם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בן אחד עתיד להיות לי בליעזר שמו, ועתיד לפתוח תחילה בפרה אדומה. מה זה עונה על השאלה שהקדוש ברוך הוא מלוא כל העולם שלו וכל הקונה שמיים וארץ? למה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד שמועה בשם רבי אליעזר? מה זה עונה התשובה הזו? שנה הקדוש ברוך הוא למשה. צריך להבין. אז אם כן נחזור על הסיפור. הסיפור הוא שמשה רבנו עולה למרום. הוא רוצה את הקדוש ברוך הוא, אומר דברי תורה על פרה אדומה, מביא איזה הלכה, הלכה בפרה אדומה, שהיא הלכה ראשונה בפרה אדומה, שפרה בת שנתיים, עגלה בת שנה. כך משה רבנו שומע את הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא אומר את ההלכה הזה בשם רבי אליעזר. רבי אליעזר בני אומר, פרה וכו'. של משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, וכל העולם ברשותך, מה אתה מביא שמועה בשם בשר ודם? עונה לו הקדוש ברוך הוא, עתיד להיות לי בן אחד ואליעזר שמו. והוא פותח בפרשת פרה תחילה, מיד עד משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ירצון שיהיה זה מיוצא חלצי. אם יש כזה צדיק שאומרים תורה בשמו בשמיים, יבקש משה שיהיה מזרו. הקדוש ברוך הוא ענה לו, חייך שיהיה מזריך. וזה נרמז בפרשה, בשם האחד אליעזר. מי זה שם האחד? אותו אחד שהקדוש ברוך הוא קרא לו, עתיד להיות לי בן אחד ואליעזר שמו. נרמז בפרשה, למה לא אמרו, למה לא כתבה התורה הקדושה? שם האחד גרשום, בשם השני אליעזר, למה התורה אמרה בשם האחד אליעזר? אלא זה רומז על מה שעתיד להיות
בעולם בן צדיק, יקראו לו רבי אליעזר בן הורקנוס, שהקדוש ברוך הוא מכנה אותו, עתיד להיות לי בן אחד. אז אחד אליעזר, זה הוא עומד לרבי אליעזר בן הורקנוס, שהקדוש ברוך הוא קיבל את בקשת משה שהוא יהיה מזרעו של משה. אם הפירוש מזרעו של משה, יהיה בו ממש נשמת משה. על כן הגמרא אומרת כמה וכמה דברים על רבי אליעזר בן הורקנוס. כשהוא נפטר נגנה ספר תורה, כשהיה חי רבי יהושע היה מנשק את הכיסא שהיה יושב עליו, והיה אומר שהכיסא שיושב עליו זה כמו הר סיני. כל זה מבואר באריזה על בגלגולים, לרמוז על העניין הזה שרבי אליעזר בן הורקנוס הוא נשמת משה רבנו ממש, התגלה בו עניין של משה רבנו ממש. קצת על רבי אליעזר בן הורקנוס, שהפרקים הראשונים של פרקי דרבי אליעזר מדבר על הצדיק הגדול והקדוש הזה, שאין לנו בכלל הבנה והשגה בכאלה צדיקים גדולים וקדושים, גודל הרוממות של רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי אליעזר בן הורקנוס היה בן של הורקנוס. הורקנוס היה עשיר, היה לו שדות רבים. רבי אליעזר היה עובד את, בנו אליעזר היה עובד את השדות עד גיל מבוגר, 27-28. וכשעבד את השדות ואביו היה מסתובב, מוצא את בנו אליעזר מתוך כל הבנים שהוא בוכה. אומר לו, מדוע אתה בוכה? עבודה קשה? אומר לו, לא, אני בוכה כי אני רוצה ללמוד תורה. אמר לו, אביו, אתה מבוגר, אתה בחור גדול, להתחיל ללמוד תורה בכזה גיל, פספסת. בעזרת השם, תקום, תתחתן, יהיה לך ילדים, תשלח אותם ללמוד תורה, וברק ירד דאבוה, הילדים זה כמו אבא, יזכו אותך כאילו אתה תלמיד חכם. אבל זה לא הספיק לאותו אליעזר בן הורקנוס, והמשיך לבכות ולהצטער. אביו אמר לו, לך לישיבה, לך לישיבה לרבי יוחנן בן זכאי, ותשאל אותו מה לעשות. הלך רבי אליעזר, נסע, והלך לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי שאל את אליעזר בן הורקנוס, רבי אליעזר, שאל אותו, מה אתה יודע? אתה יודע לקרוא? אתה יודע משהו? אמר, הוא לא יודע כלום. אמר לו, אתה יודע ברכת המזון? אמר לו, לא. אתה יודע 18? אמר לו, לא. אתה יודע לקרוא קריאת שמע? לא. רבי יוחנן בן זכאי אמר, אני אלמד אותך. ישב ולמד איתו קריאת שמע. הוא היה יודע להגיד קריאת שמע רק אחרי השליח ציבור, היה עומד אחריו ואומר מהר את המילים, כי לא היה יודע לבד לקרוא. רבי יוחנן בן זכאי עזב, כנראה ראה בו איזה שורש כל כך טוב, עזב כל העניינים, לימד אותו קריאת שמע, לימד אותו 18, לימד אותו ברכת המזון. רבי אליעזר בן הורקנוס למד כל הדברים האלו, הוא רוצה להתחיל ללמוד תורה. אמר לו, אני רוצה ללמוד תורה. אמר לו, לך תלמד שני הלכות ביום אחד, ותחזור עליהם 7 ימים. יש לי 2 הלכות. תחזור עליהם 7 ימים. הלך רבי אליעזר בן הורקנוס, למד ביום ראשון 2 הלכות, 7 ימים, חזר עליהם וחזר וחזר, ולא אכל כלום 8 ימים. חזר, מספרים שם פרקי דרבי אליעזר, שהיה נודף מפיו ריח קשה מאוד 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 מאוד, עד שהתלמידים היו בורחים ממנו, מהתעניות האלה שהיה עושה. כל פנים, הלך אצל רבו, ולאט לאט התקדם בתורה, התקדם בתורה, ונהיה גדול וגדול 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 בתורה, מאוד מאוד מאוד, עד שממש התגלה בו נשנת משה רבנו, עד שכפי שאנחנו מספרים, בזמן משה הקדוש ברוך הוא, היה מביא דברי תורה בשמו. הקדוש ברוך הוא אומר תורה בשם רבי אליעזר בן הורקנוס. וכך גדל וגדל בתורה, עד שפעם אחת באו כל האחים שלו אצל האבא הורקנוס, שהיה עשיר. אמרו לו, לא שייך כך, כולנו עובדים קשה בשדות, ואחד האחים ככה יושב בישיבה, לא עושה כלום, מתבטל. למה צריך להיות שיהיה לו חלק בנחלה איתנו? לא ראוי שהוא יירש איתנו את הירושה של האבא. צריכים להוציא אותו מהירושה. אמר אבא, הורקנוס, אני אלך אצל הרב, רבי יוחנן בן זכאי, ישאל אותו מה יעשה. אותו יום עשה, שבדיוק אותו יום הלך הורקנוס אצל רבי יוחנן בן זכאי, אותו יום רבי יוחנן בן זכאי ערך איזו סעודה גדולה, ערך איזו הילולה. וכשנכנס, מצא מישהו מדבר דברי תורה. דברי תורה גדולים ועיקרים וחשובים מאוד מאוד מאוד.
ואז התגלה לו בהמשך הדברים, לא נאריך בכל פרטי המעשה, התגלה לו שמי שומר את התורה הזו זה אליעזר בנו, שנהיה כל כך חכם וגדול בישראל. מיד אמר, אני הוציא כל הירושה מכל האחים ואיתן אותה לו. רבי אליעזר בן הורקנוס, זה לא עניין אותו. אמר, מה שווה? שום דבר לא שווה. הוא רוצה רק להשיג עוד השגה ועוד השגה בתורה הקדושה. כל זה סיפורים ידועים ומפורסמים. כדי להבין קצת על רבי אליעזר בן הורקנוס, יש את הסיפור הידוע של תנורו של אחנאי. זה גמרא בפרק הזהב, בדף נ"ט, הגמרא מספרת שפעם נחלקו רבי יהושע ורבי אליעזר, נחלקו בבית המדרש על תנור של אחנאי, תנור שעשוי מחרס. והיה איזה בעל מלאכה שהיה מחתך את התנור לשלושה ומחבר אותו שוב עם אדמה, עם חול. אז כלי חרס אי אפשר לתאר אותו, אבל אם הוא נשבר וחיברו אותו, אז נחשב שנשבר. אז דנו עם תנורו של אחנאי, אותו בעל מלאכה שנקרא אחנאי, או פירוש אחר, ברש"י שם פירוש אחר, האם אותו תנור קשה, טמא או טהור. אז רבי יהושע וחכמים אמרו שהתנור הזה, כיוון שהוא של חרס, הוא טמא, אפילו אם חיברו אותו שוב עם אדמה. רבי אליעזר הגדול, מה שמכונה רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, אמר טהור. רבי יהושע אמר טמא, עם חכמים, כידוע. רבי אליעזר אמר, ודאי טהור, אני רואה שטהור. אמרו לו, לא, טמא. אמר רבי אליעזר, חרוב יוכיח. זה חרוב, ברח מאה מה שאומרים 400 אמה. אמה טמא אם תוכיח, התחיל לעשות ניסים ונפלאות בבית המדרש. אחר כך אמר, קירות בית המדרש יוכיחו. הקירות של בית המדרש, התחילו, סיכנו את כולם. אחר כך אמר, בת קול תוכיח. יצא בת קול ואמרה, הלכה כרבי אליעזר בני, שתנור של אחנאי כשר. אמר רבי יהושע, התורה לא בשמיים. הקדוש ברוך הוא אומר, הקדוש היושב ומשתעשע, איך צדיקים, כל זה צריך להבין. מה זה תורה לא בשמיים? אם הקדוש ברוך הוא אומר שרבי אליעזר בן הורקנוס אומר שתנורו של אחנאי כשר, אז כשר. אנחנו יכולים להגיד הפוך, מה זה התורה? הגילויים של רצונותיו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יצא בת קול. מה זה, שני רשויות, חס ושלום? הקדוש ברוך הוא אומר דבר וצדיקים יגידו דבר? שני מעשיות אלו רבי אליעזר בן הורקנוס, שמשה רבנו אומר תורה בשמו ואומר פרה בת שנתיים, מגלה בת שנה. הקדוש ברוך הוא אומר שהלכה כרבי אליעזר בן הורקנוס על תנורו של אחנאי שכשר. ובשני עניינים אלו אין הלכה כרבי אליעזר. גם בעניין פרה בת שנתיים ועגלה בת שנה, על פרה אדומה חכמים אומרים עגלה בת שלוש, והלכה כחכמים. משה רבנו מספר שמצא את הקדוש ברוך הוא אומר את ההלכה הזו בשם רבי אליעזר, ומשה רבנו מבקש יהיה זה מזרעו, התקבלה בקשתו, ורמוז בפסוק בשם האחד גרשום, בשם האחד אליעזר, אומר זה לא אותו אחד יחיד שהוא רבי אליעזר בן הורקנוס. אין הלכה כמותו בשני המקומות. איך אפשר להבין כל זה? איך אפשר להבין כל זה? וצריך לדעת יסוד גדול. ננסה להגיד וכמה שנוכל להבין בזה ברכה. כל מצווה הוא מצווה, כל עניין ועניין בתורה הקדושה יש לו שורש רוחני. השורש הזה נקרא לו כלי שבתוכו יש אור. כל הלכה יש לה שורש, היא אור אינסוף שמונח בתוך כלי, מאיר בתוך כלי. אבל כדי להבין, נגיד דבר כזה. אז ההלכה יש לה שורש שהוא אור עם כלי. והשורש הזה הוא בתוך צינור מוביל לשורש יותר גבוה. והצינור הזה מוביל לשורש יותר גבוה. ומוביל הצינור הזה לשורש יותר גבוה. צינור שהולך ומתעלה למעלה, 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 עד שורש השורשים. כל מצווה ומצווה, כל גיד וגיד ב-613 מצוות, זה כנגד שעשה גינים, כנגד כל המצוות, מצוות עשה ומצוות לא תעשה, אמר מצוות עשה ושעשה מצוות לא תעשה, הכל, הכל, יש להם שורש, אותם צינורות שהם נשרשים למעלה, למעלה, בדרגות גבוהות מאוד, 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 מאוד. יש חכם
שהוא משיג את המצווה הזו בדרגה גבוהה בצינור. וכשהוא משיג אותה בדרגה גבוהה, אז לפעמים הוא יכול להבין בשורש הזה שההלכה היא כך וכך. אחר כך אנחנו נבהר יותר ויותר. ויש חכם שמשיג את אותו צינור באופן נמוך יותר. ושם מתגלה ההלכה כך וכך. מבואר בתניא. בעל התניא מבאר על ביאור שלו על זוהר הקדוש בפרשת שלח פרק כף. בפרשת וישלח פרק כף. מסביר שם איזה מאמר זוהר באופן כזה. מסביר איך באה הפסיקה של חכמים. מסביר שהפסיקה של חכמים באה באופן כזה. חכם רואה את ההלכה. ההלכה הוא רואה אותה ככלי. ואז בכלי הזה הוא רואה אם יכול להיכנס אור אינסוף. מדברים פה על תנאים ואמוראים. גדולי החכמים של ישראל. אם הוא רואה שיצלח להיכנס האור לאותו כלי, אומר מותר. אם הוא רואה שהאור אינסוף לא יכול להיכנס לאותו כלי, אומר תמה, אומר אסור. אנחנו רואים כמה וכמה פעמים במשנה, רבי יהודה אומר טהור, רבי מאיר אומר תמה, רבי פלוני אומר אסור, רבי פלוני אומר מותר, ולא, אין נימוקים. נימוקים זה יותר בגמרא, ולא תמיד גם כן. התנאים היו פוסקים, היו רואים את ההלכה, היו מנסים לראות בעיני שכלם, אם האור אינסוף נכנס לתוך הכלי הזה, או לא נכנס. אם נכנס, טהור, מותר. ובאופן שהיה נכנס, עד איפה שהיה נכנס, היו יודעים עם ההלכה, עד איפה מותר ומאיפה אסור. הדברים הם לא פשוטים, אבל אפשר לדמיין את זה מעט בשכל. ההלכה, האדם למד את הבעיה שיש. אחרי שלמד את הבעיה שיש מורכבות של סיפור, יכול להשיג את האור אינסוף, ברוך הוא. יכול להשיג את אור האלוקות. ומורה שאור האלוקות יכול להיכנס לאותו מבוך, משמע טהור. אם לא יכול להאיר בכל אותו מבוך, משמע טמא. דברים גבוהים שנוכל להגיד אותם רק בפה, להבין אותם קשה, אבל נוכל גם להבין, כן, זה אולי דוגמאות ומשלים. כל זה מבואר בשלה הקדוש גם כן, כן, זה מבואר בספרים קדושים, שזה שורש הפסיקה של חכמים. צריך לומר ולהוסיף דבר חשוב. יש חכמים שמשיגים למעלה, למעלה, למעלה. לדוגמה, רבי אליעזר בן הורקנוס, שהוא השיג בעניין של פרה אדומה, תלמוד לפניי, בן אחד, צדיק אחד, ושמו אלעזר, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה, עתיד לעמוד לפניי, צדיק אחד, ושמו אלעזר, ועתיד לפתוח לפניי תחילה בפרה אדומה. פירוש הדבר, בליעזר בן הורקנוס הוא נשמה של צדיק שזכה לבקוע את האור בשורש המצווה הזו של פרה אדומה. הוא הצליח להגיע באור הגבוה ביותר שיכולים להגיע. לעומת זאת, חכמים אחרים השיגו יותר נמוך ממנו. אז אם הוא השיג הכי גבוה, למה אין הלכה כמותו? צריך לדעת דבר גדול. בסוף, איך נקבעת ההלכה? איפה שרוב החכמים, רוב נשמות ישראל, רוב הצדיקים. הרוב בני אדם ורוב צדיקים הם קשורים בספירת מלכות. והספירת מלכות היא צריכה לקבל מהאורות האלה שיש בתורה. איפה שהרוב שקשורים עם המלכות רובם משיגים, משמע שזה האור שמתאים להיכנס למלכות מאותה מצווה ואותו עניין הלכתי או תורה. כי בסוף המלכות היא מאספת את כל האורות הרוחניים, הם צריכים להשפיע על המלכות, והמלכות משפיעה לעם ישראל, לכל האנשים, לכל העולם. מי קובע ואיך אנחנו יודעים מה המלכות אמורה לקבל האור הרוחני מכל מצווה וכל הלכה וכל עניין מהתורה? איפה שהרוב הגיעו בהבנה, משמע שזה בדיוק האור שמתאים להתקבל לכל המלכות, וכך נרשם את ההלכה. דברים אינם פשוטים כלל וכלל. אבל נחזור עליהם מה שאפשר לחזור, כי זה יסוד גדול להבין עניין של התורה הקדושה, להבין גם עניין של יתרו ומשה. חוזרים ואומרים, כל מצווה ומצווה, כל אור רוחני יש לו שורש גבוה מאוד מאוד מאוד. יש צדיקים יכולים להשיג מהשורש למעלה, ויש צדיקים יכולים להשיג מהשורש למטה.
מהשורש למעלה יכול להיות טהור, מהשורש למטה יכול להיות טמא. מהשורש למעלה יכול לקבל הבנה כזו, ומהשורש תחתון יותר אפשר לקבל, לקבל הבנה אחרת. באור הרוחני שיש בתוך הכלי, זה קובע אם האור הוא חזק גם למטה, משמע טהור. ומשמע, וכמה וכמה עניינים מתקבלים מכך שהאור מופיע במקום שמופיע על אותו עניין. ועל כן אנחנו אומרים כך, רבי אליעזר בן הורקנוס בעניין של פרה אדומה הוא השיג גבוה מאוד, אבל זה שהוא השיג גבוה מאוד זה לא מוכרח להיות הלכה. מה שהוא השיג, ההלכה נקבעת על פי מה שמשיגים רוב חכמי ישראל, כי המלכות מקבלת מהדרגה שמשיגים רוב חכמי ישראל. חכמי ישראל יכולים להשיג, אם רובם משיגים במקום גבוה, משמע שזה מה שמתאים למלכות לקבל בזמן הזה ובשעה הזו מהדרגה כזו משורש המצווה. ולכן אפשר שרבי אליעזר בן הורקנוס, שהוא בוקע את האור למעלה למעלה, מוצא הלכות מסוימות בפרה אדומה, מוצא הלכות מסוימות בענייני טומאה וטהרה בתנורו של עכנאי. אבל זה לא ייקבע שזה הלכה, הלכה תיקבע לפי רוב החכמים, כי איפה שרוב החכמים משיגים, משמע, זה מה שהמלכות צריכה לקבל. אבל בשביל המחלוקת הזאת היו צריכים להחרים אותו ל-40 שנה? כן, זה לא המחלוקת הזו. הדברים האלה, מה יוצא? שרבי אליעזר בן הורקנוס רצה שלא נשגיח בחכמים מה המלכות צריכה לקבל, שנשמות חכמים, נשמות ישראל רבים, זה קשור למלכות, שנשנה את כל השיטה של הפסיקה. איך אפשר לשנות את השיטה של הפסיקה? על זה נידות. לא על ההלכה הפרטית הזו. אז אם כן, חבוד. אז אם כן, חבוד. קושר כתרים לאותיות. כן. זה עניין בפני עצמו. שם הלכות בגמרא, אבל פה לגבי מה שאלה, בגמרא. מה אתה מתכוון לשאול? אני אומר שמשל הבעקים משהו, משל הבנו למה אתה משמע משהו, גם זה תמיד, בגמרא כתוב, אבל זה נדבר שכאילו, איך זה, גם זה כתוב. אבל יש גם גמרות, גם יש גמרות כאלה, חבוד. עבוד הרב, אתה לפי מה שאמור עבוד הרב, ידוע ששלמה המלך אמר על מצוות פרה אדומה, חכמתי בזה ברחוקה ממני. אז כביכול פה רבי אלעזר הגיע להשגות. טוב. כי למשה רבנו נודע טעמה של פרה, ורבי אליעזר בן הורקנוס, שהוא כביכול גלגול של משה, אז גם הוא משיג פרה אדומה כמו משה. נגיד כמה הבחנות שלא יאבדו המושג. משה רבנו, ראשי תיבות בשמו, מחלוקת שמאי הלל. והעניין הוא שיש לנו בתפיסות של חכמים, יש את גובה האור, ויש גם עוד מושג גדול של שמאי והלל, בית שמאי ובית הלל. בית שמאי ובית הלל זה שהתפיסה של בית שמאי, שמקפידים מאוד, ואם לא רואים את האור נכנס בוודאות ובאור גדול בכלי, עושים. לעומת זאת בית הלל, הם יותר נוטים לחסד ולזכות, שגם אם האור לדעתם לא כל כך מושג כמו שבית שמאי רואים אותו מושג, אומרים שגם כך זה טהור. אז מכאן שורש מחלוקת שמאי והלל. משה רבנו היה לו את הכוח לראות כל מצווה ומצווה, לראות בשורש השורשים שלה, ולא רק לראות בשורש השורשים שלה, אלא משה רבנו היה לו גם את הכוח להבין מה המלכות, שזה כלל ישראל, באיזה דרגה עומדת לקבל מה הרוב, אם היה בידם, מה הרוב היו משיגים. וממילא יש בידו גם מה צריך להירשם במלכות מכל מצווה ומצווה. משה רבנו יודע הכל. יודע משה רבנו את הבחינות של משה ראשי תיבות מחלוקת, שמאי הלל. יודע מה היו אומרים, איך היו משיגים שמאי מאותו כלי של מצווה, מאותו צינור, איך היו משיגים הלל מאותו צינור, איך היו משיגים, מה אמורים להשיג הרוב מאותו צינור,
מה האמת למעלה, מה האמת באמצע, מה האמת בסוף, מה צריך להירשם במלכות, מה היא מסוגלת לקבל, היה פוסק הלכה. זה כוחו של משה רבנו. משה רבנו נקרא בעלה דמטרוניתא. משה רבנו, מה זה בעלה דמטרוניתא? מטרוניתא זה המלכות. והבעל יודע בדיוק מה אשתו יכולה לקבל, מה מתאים לה, מה לא מתאים לה, כביכול. ביתו ואומר למשה רבנו, קודם על פי יסודות האלו צריך לשאול שאלה גדולה, על פי היסודות האלו. משה רבנו כשרואה את הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה בשם רבי אליעזר על פרה אדומה, משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, איך ייתכן הדבר הזה? כל העולם שלך, אתה צריך להגיד ברשותך, ואתה צריך להגיד תורה מבשר ודם. שורש הכוונה של משה רבנו, איך אפשר, הרי התורה הקדושה לכל מצווה ומצווה, כל עניין ועניין בתורה, יש לו כלי ברור, עם צינור ברור, ששם השורש למעלה, ושורש איך מתהלך בצינור וכו'. כנגד כל מצווה ומצווה, איך ייתכן פתאום שבא אליעזר בן אורקנוס ויכול להגיד דברים חדשים, אין לזה שורש. איך יכול להגיד איזה הלכות חדשות? הקדוש ברוך הוא ענה לו שרבי אליעזר בן אורקנוס לא מגלה שום שורש, אלא הוא בקע את האור מלמעלה של מצוות פרה אדומה. נשאלת השאלה, משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא על רבי אליעזר בן אורקנוס, מאיפה בדיוק הוא מחדש, מאיפה השם שומע, למה הקדוש ברוך הוא ישמע לו, למה זה נחשב שמועה שלו, מה מייחד אותו לעניין התורני הזה. ופתאום משה רבנו בא איתו, רק הגיע, מחדש הלכות, למה נקרא איתו שיתר פרשה בתורה? ואתה תחזה אנשים, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות. שרבנו היה שופט את כל ישראל ביתרו ועושה הלכות חדשות. לעשות בתי דינים, לעשות פוסקים, ויתרו בכלל הוא גר. הוא עוד גוי, עוד לא התגייר. הוא קובע הלכות, לעשות בתי דינים, לעשות חכמים, למנות רבנים על כל אלף אחד ועל כל מאה אחד ועל כל חמישים אחד ועל כל עשרה אחד. ומשה רבנו מקבל הכל להלכה. ובכלל פרשת יתרו נקראת על שם שם עשרת הדיברות, במקום שתקרא על שם משה רבנו, לפחות פרשה זו נקראת על שם יתרו. עשרת הדיברות שלנו נקראים על שם גוי שעוד לא התגייר, על שם יתרו. איך יכול להיות דבר כזה? ומשה רבנו מיד מקבל כל מה שאומר איתו ומוסיף פרשה בתורה, איך כל זה מסתדר? משה רבנו לא הבין את כל זה קודם, הוא צריך לדעת יסוד גדול. יתרו גילה למשה, אמר לו, אתה משה רבנו, יתרו הכיר בכוח של משה החתן שלו, אמר לו, אתה משה רבנו יכול באמת לראות את כל מצווה ומצווה שעכשיו הצטוויתם בתורה הקדושה, לראות את השורש שלה בכלי למעלה, לראות את הצינור, איך מוביל בה את האור, יכול לראות את הסוד הגדול, מה מתאים להירשם במלכות, איזה דרגה היא אמורה לקבל אור מכל מצווה ומצווה. כי אתה משה, ראשי תיבות מחלוקת, שמאי הלל, אתה יודע הכל, אתה יודע את שמאי, יודע את הלל, יודע מה שורש המצווה למעלה, יודע מה אפשר לקבל היום, המלכות אמורה לקבל מאור אותה מצווה, וזה אתה כי אתה חי. מה יהיה כשלא תהיה? איך נוכל לדעת כל מצווה, מה המלכות יכולה להירשם ממנה, מה יהיה ההלכה? איך ידעו את הכללים? משה רבנו קיבל את דבריו ומכאן ולהבא. הלכה כרוב, כי יתרו התחיל להביא את הרוב, על כל אלף אחד, על כל מאה אחד. יתרו חידש את העניין של חכמי ישראל, לפי מה שפוסקים הרוב,
זה הכלי, זה יקבע באיזה דרגה אנחנו נמצאים בכלי של האור. משה רבנו הוא עצמות האור של התורה הקדושה, הוא יודע את כל האור מבפנים, וכל זמן שהוא חי יכול לעזור לנו גם איך לרשום במלכות. אבל איתו מגלה דבר חדש, שכשאין משה יש רבים. ומתי, איפה שהרבים מגלים את האור, את התפשטות האור אינסוף בתוך הכלי, משמע שזה האור שנשפע במלכות, הלכה כמו אותם רבים. המילה יוצא מכל הדברים האלה, שמשה הוא האור ויתרו זה העצמות, חס ושלום. משה זה האור, העצמות, ויתרו זה הלבוש. יתרו זה הלבוש. אתם מבינים מה אנחנו אומרים? לכל לפי זה יוצא שההנחה יוצאת מהבינה? לא ניכנס להבחנות האלו עדיין, וזה ודאי, אבל לא ניכנס לשמות, כן, אבל לא ניכנס להבחנות האלו של ספירות. נגיד המהלך כפשוטו, כפי שהוא מובא בשלה הקדוש, כן זה, ובתניה כן זה, עד שלנו בזה איזושהי הבנה. חבוד, מה אתם שואלים? מה זאת אומרת העצמות? משה כאילו אלוקים? משה מגלה את אור העצמות. ויתרו הוא הלבוש, הוא מגלה את גדרים בלבושים. זה יתרו, זה על פי הסוד, זה הבחינה של יתרו. רק אנחנו מביאים את זה יותר לידי הבנה בסייעתא דשמיא, להבין את ההתחדשות הזו בקישור של משה ויתרו. אז אם כן, אנחנו נחזור על הדברים, נחזור בסייעתא דשמיא, הפעם יבינו כולם. אנחנו אומרים כך, כל מצווה ומצווה בשורשה יש לה שורש גבוה מאוד. השורש הזה בשביל משל נקרא לו כלי, והכלי הזה יש בו צינור. הכלי הזה הוא צינור, נגיד כך, שיהיה יותר פשוט. הכלי הזה הוא צינור, והצינור מגיע למקום גבוה מאוד, רם וניסה מאוד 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 מאוד, שמאיר בו אינסוף, ברוך. כל מצווה ומצווה יש לה את אותו מוקד, ויש צדיק שיכול להשיג את המצווה למעלה למעלה, שמשיג אותה למעלה למעלה, הוא משיג הרבה אור, ואז יש לה הלכה שונה. ההבנה בה היא שונה. וככל שהיא יורדת, ההבנה הולכת ומשתנית בה, כי כל עניין של ההבנה במצווה וכל הלכה והלכה, היא תלויה בכלי ובאור, שככה היו פוסקים התנאים ואפילו המוראים, היו פוסקים הלכה לפי איך שהיו לומדים את המושג, ורואים איך האור אינסוף נכנס בו. כבר שקשה לנו להבין, אבל אנחנו יכולים להבין שיש צדיקים בעולם, שיש להם איזה עניין, שהם רואים אותו, הם מכניסים בתוכו את האור האלוקי שמופיע בהם. בפרט שבעל הסולם אומר שעד היום כל אחד ואחד כשלומד תורה, איך יודע שהוא באמת זכה לדרגה חשובה, מתי שיכול כל לימוד ולימוד למצוא באור בגוון שלו. עד היום דורש זה בעל הסולם, בכל לימוד ולימוד. אז אנחנו זה דברים שהם כבירים לנו, אבל ודאי תנאים והמוראים, בראשוני הפוסקים, כך היו פוסקים. הם היו לומדים את המושג, מאירים בו את האור האלוקי, מכוונים בו את האור האלוקי, ורואים איפה האור נכנס. איפה שרואים שהאור מתמעט, משמע שפה לא טוב, פה טמא. ובית שמאי, היה להם בזה הקפדה יתרה מבית הלל. ולכן בית שמאי יותר אוסרים. בדברים שבית הלל, לדעתם, היו מלמדים זכות שהאור עוד אפשר להעיר אותו, בית שמאי אומרים לא, לא מהיר מספיק, פסול, טמא. בית שמאי היו יותר ויותר הלבושים שהיו יותר ויותר משמעותיים אצלם, כי בית שמאי הם שייכים לתיקון, ובאמת כשנזכה לתיקון פתאום יהיה כוח גדול ללבושים. נדבר בזה בהמשך. אז אם כן, אנחנו רוצים לראות שהדברים מובנים. יש כאן כל מצווה ומצווה היא אור אלוקי, ואור האלוקי הזה אפשר להשיג אותו, יש לו שורש בצינור גבוה, רם וניסה. והאור האלוקי הזה, העצמות הזו של האור, צדיק יכול להשיג אותו למעלה למעלה, וכשמשיג אותו למעלה למעלה, הוא יכול להשיג אותו בפסק הלכה אחד. וצדיק שמשיג אותו יותר נמוך, משיג אותו כשהוא בדרגה של האור נמוכה, מכניס אותו לתוך הכלי, יוצא לו טמא. ואם אתם מבינים, ומתי שרוב העולם, הצדיקים, רוב הפוסקים, נכנס אצלם האור לתוך הכלי בדרגה נמוכה, וממילא זה יוצא טמא,
גם יהיה צדיקים שישיגו למעלה, אין הלכה כמותם. כי בגלל שנשמות ישראל הם קשורים לספירת מלכות, וספירת מלכות היא קשורה, צריך שבסוף כל האורות של ההלכות וכל האורות של התורה ישפיעו אליה, אם היא לא יכולה לקבל ממקום גבוה יותר, אז היא לא יכולה לקבל. היא יכולה לקבל ממקום שמתאים לה. אז שהנשמות של ישראל כשכולם גבוהים, אז גם המלכות צריכה לקבל ממקום גבוה יותר. אבל כשורש הנשמות של הפוסקים יותר נמוך, אם הרוב משיגים כך וכך מאור המצווה, אז זה מה שהמלכות צריך להירשם בה. וזה פסק הלכה. זה האור שהיא אמורה לקבל כפי מה שפסקו בה. ומשה רבנו יודע מה שורש המצווה, יודע את אורה למעלה, יודע איך שמאי מקבל אור מאותה מצווה, יודע איך הלל מקבל אור מאותה מצווה, ויודע מה המלכות עכשיו אמורה לקבל מאותו מצווה. ופסק הלכה לא לפי למעלה ולא לפי למטה, אלא הוא בתור בעלה דמטרוניתא, הוא יודע בדיוק מה צריך להיות הפסק הלכה בהתאם לכלל נשמות ישראל. כמו שיתרו בא ומגלה לו, כל זמן שאתה חי יש לנו את הכוח שלך, שיודע מה צריך להיות הפסק. אבל אי אפשר להסתמך על זה לעול מעד. ויתרו מחדש את העניין של הפוסקים, של הרבים, ומכוח הרבים נוכל ממשה ועלה לדעת בדיוק מה צריך להיות מושפע במלכות. וממילא יתרו נתן את כל המלבוש, את ההשתמשות במלבוש של אותו צינור של שורש המצוות. לכן פרשת, שחביבים עליי דברי סופרים יותר מעינה של תורה, ומשה רבנו נתן לישראל, כפי שמובא בספרים הקדושים, וזאת הברכה שברך משה איש האלוקים את בני ישראל אחרי מותו. משה רבנו תמיד ברך את עם ישראל, שתמיד יהיה להם אנשי אלוקים גם אחרי מותו. תמיד יהיה אנשים צדיקים שימשיכו את משה. שעניין של משה בכל דור ודור אצל צדיקים, אצל חכמים, טעות דמשה בכל דור ודור, והתפשטות דמשה בכל דור ודור. כשאנחנו הבאנו בשם צדיקים, רבי יצחק מברדיצ'וב אומר זה, וזאת הברכה שברך משה איש האלוקים, מה הוא ברך אותם? איש האלוקים אחרי מותו, שתמיד יהיה איש האלוקים אחרי מותו, תמיד יהיו אנשי אלוקים שהם יוכלו להיות פוסקים. ומכוח מה נוכל לקבל הפסיקה? מכוח הרבים. אז יתרו חידש חידוש שראוי ומגיע לו שהפרשה תהיה על שמו. כי משה גילה את עצמות האור, אבל עצמות האור, כל זמן שמשה חי, הוא גם יודע לתת לנו את הלבוש לפי שעה. אבל אחרי משה, מה נעשה עם עצמות האור בלי הלבושים? איפה נדע מה צריך להיות נרשם במלכות? ודאי. ודאי. אבל חכמים יכולים לשנות בכמה וכמה עניינים. יכולים לקבוע ויכולים לשנות, ולא משנים מהתורה הקדושה. אבל יכולים לעשות גזרות ויכולים לעשות תקנות חדשות, איסורים חדשים. אז אולי אפשר לומר שמה שפסק השולחן ערוך, זה היה הדרגה הנמוכה ביותר של דור, שמכאן נכון כבר להשתנות. זה הנכון שיכולה לקבל ולהתקדם. נשמע, חכמים יכולים להוסיף איסורים. דברים שהיו מותרים, יכולים להוסיף בהם. יכולים למצוא היתר לפי שעה. יש דבר, יש כוח בידי חכמים. איך הם ידעו איזה הוא נכנס לכלי? זה מדברים שכליים. אנחנו מדברים פה על תנאים והמוראים. הם דנים במצב העומד לפניהם, והמצב הזה, הכוח הרוחני שיש בהם, היה מאיר על ידו, הם היו אמצעי להכניס את האורנסוף בתוך הכלי הזה, בכלים של המחשבה שלהם. וכפי התפשטות האור בכלי, היו פוסקים עם האור בהיר, מותר, טהור. אנחנו מסבירים דברים שגם לנו אין השגה בהם. אבל כך מובן מדברי מהספרים הקדושים. בכבוד. וגם הטעם, עם כל המטרה בסוף, זה שעם ישראל יקבלו את האור, וגם הטעם למה בסוף, אפילו שהחכמים מתקנו, אבל אם רוב הציבור לא יכולים לעמוד בה, אז בטל. בגלל זה... כן. בכבוד. מה שאומר רבי נתנאל, יש מושג של גזרה שאין הציבור יכולים לעמוד בה. אז אומר, גם אם היה איזשהו עניין כזה, שחכמים השיגו את האור,
כי הכלל היה בדרגה שחכמים יכלו להשיג בגובה שהשיגו. אבל עבר כמה ימים והציבור לא יכל לעמוד בה, רוב הציבור. אז גזירה שאין הציבור יכולים לעמוד בה, מיד חכמים צריכים עוד פעם להתכנס ולבדוק את העניין. זה מוכיח את כל המהלך, והמהלך הזה הוא אמת. זה המיטה של תורה, בכבוד. היה מעשה עם רבי זושה, אני לא טועה שפעם אחת היה אדם שהטריד את אבא שלו בחלום עם שתי בערב, ורבי זושה אמר שילך אליו, הטריד אותו מחילה שילך לעבוד עבודה זרה, ואמר ללכת לקבר שלו ולהוציא שתי בערב. מצאו מטבע. כן. ודרכו לגאון מבינה, וגאון מבינה אמר שזה ירושלים. והוא מתפלא שחסיק כביכול איתך בתור בספר, תספרים. מה גאון אמר? הוא אמר שזה כתוב בירושלמי, זה לא דבר של פלא שהוא אמר את זה. אז הלכו לרבי זושה ושאלו אותם, הוא ראה את הירושלמי? זאת אומרת, האמת, הירושלמי לא ראיתי, אבל ראיתי את הירושלמי רע. ככה הלשון. מספרים אותו מעשה, בסוף חכם אחד אמר להם לפתוח הקבר, ויש על ליבו של אבא שתי וערב, אחד כשקברו נפל לו מטבע של המדינה, שהיה עליו הטבעה של שתי וערב, ואביו היה איזה על ליבו, ולכן... כל פנים... אז איתו מחדש חידוש בכבוד. תודה רבה, אני חושב שבכל רב, יש בעצם עול אלוקי אחר. למשל, בית שבאי היה עול אלוקי מסוים, ובית הלל היה עול אלוקי אחר, וכל קבוצה או כל רב, יש לה אור אלוקי אחר. השאלה היא איך בסוף... על פי הרבים, לפי רוב החכמים. רוב החכמים, הם מקבלים בסוף את הדרגה שמתאימה. אז איך בנתמותה יכול לדעת איזה אור אלוקי לאחר? אז יש לנו שולחן ערוך, בעיקרי ההלכות, אז החכמים לא... אין שום פוסק שיכול לפסוק לבד. הפוסקים הם מבוססים על כל ה... החכמים של אותו זמן. הפוסק לא יכול להתעלם מהעולם ולפסוק לבד. היה לנו את שולחן ערוך שהתקבל וזהו. מאחר שולחן ערוך זה נתן לנו ספר לגלות עד משיח צדקנו. ואם יש איזה שהם תיקונים חדשים לצורך שעה, כי העולם מתחדש, צריך כל הזמן הלכות בהתאם להתחדשות של העולם. אז הולכים לפי רוב החכמים. אפשר לומר לפי זה שבעצם אשכנזים למשל הולכים לפי אור אלוקי מסוים, הספרדים הולכים לפי אור אלוקי אחר, וגם הספרדים מתחלקים ביניהם לפי סוגים של אור אלוקי. טוב, טוב, טוב. השינויים הם קלים, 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 אבל ודאי השורש של האשכנז זה שונה משורש ספרד. השורש שונה. ויש בעניינים האלו עוד הרבה מה להעריך ולדבר, ואם יצא השם עוד נדבר עוד במהלך הדברים, אבל זה שיהיה מובן לפחות המושג, ונבוא להבין עוד ועוד בסייעתא דשמיא. בכבוד. אנחנו נגיד כך, חכמי המשנה כך פסקו. להגיד את זה עד דורנו, היום אם פוסק יכול להביט בעניין ולהעיר באור האלוקי, היום בזמננו דברים כאלה כבר אנחנו התרחקנו הרבה מאוד מכאלה בחינות גבוהות. אבל כשהיה לנו את השורשים של התורה הקדושה, המשנה והתלמוד, ששם ניתן לנו עיקר שבעיקרים, מכוח הזה פסקו. גם בזמננו כבר מסתמכים על הראשונים כמלאכים וכדומה. אז היום כשפוסק פוסק, מה הוא פוסק? הוא לא מחדש, הם כבר הם פוסקים. הפוסקים של היום הם לא מחדשים. הפסיקה, עיקרי הפסיקה הייתה בזמן המשנה, בזמן התלמוד, אחר כך הגאוני וכו' וכו', שהם יכלו לחדש לנו דברים. היום הפוסקים, הם פוסקים בכך שהם למדו מה פסקו הקדמונים. ומדי פעם יש להם הוראת שעה. אין לנו פוסקים. אין לנו פוסקים. מה הפוסקים היום? איך הם יכולים לפסוק? מכוח מה שלמדו תורת הראשונים. ולמדו תורת האחרונים, איך למדו מהראשונים.
אז אנחנו מדברים על מותר ואסור, על השורשים של מותר ואסור. אנחנו מדברים על שורשי תורה שבעל פה. וזה מה שאני אומר. וגם תלמיד, כל מה שעתיד לחדש משה כבר הבין, אז משמע שגם בזה, בכל החידושים נכנס האור האלוקי כבר מקדמת דנה. אבל היום לבוא ולחדש אסור ומותר בלי שורשים, יוכלו באמת רק אם יהיו רבים של חכמים שיחד יראו על איסור חדש. וזה לא נפוץ, כמעט ואיננו. אז אין מקום פה להרבה שאלות, כי יש לנו את המשנה, זה מהכוח הזה המשנה, אפילו מרן הבית יוסף, רבי יוסף קארו, כשהוא פסק, הוא לא פסק לבד, כמה שהיה גדול, והיה לו מגיד, לא פסק מכוח המגיד. למה הוא פסק לפי שלושת עמודי הוראה, הריף הראש והרמב״ם? למה הוא לא פסק מה שאמר לו המגיד? תורה לא בשמיים, והולכים לפי רבים, ואם הבית יוסף הסיק, שאם הריף הראש והרמב״ם אומרים דבר אחד, משמע שזה האור האלוקי העיר בכיוון הזה. של מותר או אסור. כך, מכאן ולאבא, ודאי שבחידושים משמע שעיר האור האלוקי, אבל בזמננו אין לנו הרבה מה לחדש בנושא הזה יותר מדי, כי אנחנו יכולים לבוא לידי בלבול. לכן נעצור בבעלי המשנה ונגיד שוב על רבי יוסף קארו ונעצור כאן. כי היום נבוא ונבחן כל חכם, האם הוא יכול להעיר באור האלוקי בתוך הכלי. לא נוכל להגיע כך, נוכל להגיע לידי טעות חס ושלום. בכבוד. כמו שכבודו אומר, אנחנו פה רק התיקונים. זאת אומרת, אם האור שם נעצר, הוא נשלח עד לבית המשיח, אז כל הדור שמשם נפסק ההוראה לבית המשיח, הוא קורא כאילו בתיקונים. למה? כן. ודאי שאנחנו תיקונים. אין השגות. יש השגות, חד ושלום. כן, אבל אני מדבר במקרת להכניס את האור הדין, לעלות דרכות. יש עלייה דרכות, אולי במושגים שונים כעיקר. היום בדורנו לא מחדשים אסור ומותר. לא מחדשים אסור ומותר. מה מחדשים אסור ומותר? מה? כשמחדשים אסור ומותר, צריך, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו גם צדיקים שיהיה להם הבחנה גבוהה באור. אבל היום לא מחדשים אסור. מה שאסור אסור, מה שמותר מותר. מדי פעם יש הוראת שעה של צדיקים וחכמים. אם הרוב אומרים על הדבר שהוא אסור, מקבלים דברי חכמים. אין הרבה מה להוסיף כאן. אין הרבה מה להוסיף כאן. וזה השורשים של ההלכה, זה השורשים של הפסיקה, זה השורשים של התלמוד. כך אמרו לנו צדיקים יסודי עולם, השלה הקדוש שבא לתניה ועוד ועוד. ומשמע כך מהספרים הקדושים. שורש עניינים אלו צריך לדעת שיתרו אמר למשה, אני חותנך יתרו בא אליך. אני חותנך יתרו בא אליך, זה ראשי תיבות אחי. והביאו על פי דברי הארי הקדוש שיתרו כידוע הוא גלגול של קין. ומשה רבנו תיקון של אבל כידוע מהארי הקדוש. דברים מפורסמים וידועים ש משה ויתרו זה הנשמות של קין והבל, שבא עכשיו יתרו שהוא בחינת קין, הוא בא להחזיר למשה את התאומה היתרה, התאומה היתרה שנולדה עם הבל. ידוע שהבל נולדו איתו שני אחיות, כי הרי אז התחילה בריאה ולא היה להם בנות זו, היה רק אדם הראשון, ילד קין והבל. מי נשא קין, מי נשא הבל, נולדו איתם תאומות. ועם הבל נולדו שני תאומות, ועם קין נולדה תאומה אחת. וממילא היה קין והבל, נוצר קנאה בין קין, קין קנאה מהבל, שהבל יש לו שני תאומות. יש בזה הרבה סודות ועניינים, אבל פשטות הדברים, היה צריך קין לחזור בגלגול ולהחזיר את ה... אז מה היה? קין הרג את הבל מהקנאה, ולקח לו את אותה תאומה, היתרה שנולדה איתו. קין והבל נולדו
לכל אחד תאומה, שיהיה להם ממי להינשא. רק עם אבן נולדו שני תאומות. וקין קינה. אחד הסיבות שקין הרג את אבן, לקחת לו את התא תאומה, ובא בפרשה, בא לתקן, והחזיר לו את ציפורה, החזיר לו את אותו אישה שלקח לו, אותה תאומה שלקח לו, זה רמז לו, אני חותנך יתרו בא אליך, אני חותנך יתרו ראשי תיבות אחי. כי יתרו בא כאח של משה, לתקן ולהחזיר מה שהיה צריך תיקון. מה עוד היה צריך להיות תיקון? בשורש הדברים, מה עיקר התיקון שהיה צריך להיות בין קין והבל? קין הוא בחינת גבורות. בחינת לבושים. והבל הוא בחינת, הבל זה דבר רוחני, בחינת אור, עצמות. והתיקון של קין היה לשרת את הבחינה של הבל. קין צריך כביכול להביא לבושים, להביא את הבחינה הגשמית יותר לבחינה של האור. זה התיקון, ואם קין היה עושה, זה היה תיקון גדול. אבל קין נכשל. שאמר לו הקדוש ברוך הוא, אם תטיב, שאת, ואם לאו לפתח אתה תרובץ. אמר הקדוש ברוך הוא לקין, אם תטיב, אם תדע מה לעשות עם הבחינה שלך, אז זה, מה הבחינה שלך? שאת, לשאת בעול עם אבל. כי אבל הוא אור, חייב שיהיה מישהו שייתן את הכלים, את הצד הגשמי. ואם לאו לפתח אתה תרובץ. וכן, ביתרו קודם שהוא בחינת קין, קודם יתרו בחינת הטוב שבקין. ומשה הוא בחינת הרע שבאבל, יש בזה הרבה הרבה עניינים קדושים וחשובים. אבל כל פנים, יתרו וקין, יתרו ומשה הם בגלגול של קין ואבל, שני אחים. כשבקדקנו אני חותנך יתרו ראשי תיבות אחי. והביא לו את ציפורה להחזיר לו את אותה תאומה יתרה שלקח ממנו. ובא להחזיר, לתת את הבחינת כלים ולבושים לבחינת האור. כך מבואר בספרים הקדושים. רק לא מבואר באיזה אופן. כל כך. מבואר רק שגילה ההלכה הזו של שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות. בעניין הוא שאלפים, מאות, חמישים ועשרות רומז על ארבע עולמות. הצילות, בריאה, יצירה, עשייה. שצריך שיהיה לחדש תיקונים למלכות, לבחינות האלה שדיברנו, איפה תהיה הפסק, כלומר, איך לקבוע את האור הראוי והמתאים למלכות, זה דבר שיתרו חידש. המלכות יש לה, וגם באצילות יש מלכות, וגם בבריאה, וכל עולם ועולם יש בבחינת מלכות. ושיהיה האור מדוד למלכות כפי מה שיכולה לקבל, כשאין בעלה דמטרוניתה, זה חידוש של יתרו. כי זה התיקון של קין ועבד. משורש בריאתו, זה מה שהיה צריך לתקן בדיוק. לשמש כלי ולבוש. הצד גשמי שעוזר לבחינת הבל. ופה זה בדקה שבדקה, בעניינים מוכנים ביותר. שבת שלום, אני מבואה, עשורות טובות, ואתה שלום, ובכך שלום, כל אשר לך שלום. שלום מבואה, מזל טוב, סימן טוב ומזל טוב. נסיים העניין. אז אם כן, קין והבל, התיקון של קין זה להיות מסייע בידי הבל ולהביא לו בחינות לבושים לעצמות האור. משה רבנו שהוא בחינה של השורש של משה, בחינה גבוהה מאוד, הערת יסוד אבא, שזה שורש התורה הקדושה. שורש של משה רבנו שהוא שורש התורה הקדושה, ולעומת זאת שורש קין צריך להיות לו הכוח להביא מעטפת לכל בחינת התורה הקדושה וכללים. אנחנו רואים קין בהתחלה, יש לו כמה וכמה שמות, נקרא יתר, נקרא חובב, נקרא יתרו, נקרא ראואל, נקרא פוטיאל, יש לו כמה וכמה שמות, שבע שמות. בעניין הוא, כשבל אצל משה להתגייר, שמו היה יתר. למה שמו יתר? כי יתר זה מלשון יתרון האור מן החושך. מישהו, הגרים, איפה שהוא שם, במלכות.
כי המלכות שם כביכול זה בתחתית קומת הקדושה, ובא הגר להתגייר, אז הוא בא להיות יתר, יתרון האור מן החושך, ובא להיות נוסף בקדושה, איפה הוא נוסף במלכות. אז כשיתרו בא הוא בחינת יתר. ואחר כך נוסף לו וב, וכשנוסף לו וב, זה מראה על העניין שהוא עלה לבחינת תפארת. ומה זה תפארת? תפארת זה התורה הקדושה. ידוע שכמעט כל אותיות, כל הספר תורה, כל עמוד ועמוד מתחיל בוו, חוץ מחמישה עמודים. וו רומז לתפארת, התורה הקדושה היא תפארת. ועל כן בא יתרו, בהתחלה הוא יתר, הוא בחינת מלכות, בא להתווסף, אבל על עם ישראל זה בחינת מלכות. ואחר כך נוסף לו וו, בחינת תפארת. בא לחדש פה ממש עניין בכל התורה הקדושה. יש וו בכל עמוד ועמוד בספר התורה הקדושה. והוו הוא עניין גדול, מבואר, שוו, יש לו כמה מילואים. אפשר לכתוב וו, וו, א', וו, זה יוצא 13, גמטריה 1. אפשר לכתוב וו, וו, יו, וו, יוצא 22, כנגד 22 אותיות התורה הקדושה. אפשר לכתוב וו, עם שני וווים, שזה 12, כנגד 12 שבטים. ואין לנו שהוו רומז לתפארת, לאחדות, לאחדות של הבורא יתברך, ל-22 אותיות, לעם ישראל, 12 שבטים. אבל בכלליות, הוו רומז לבחינת תפארת, ורומז לתורה הקדושה. אז איתו בא בחינת מלכות, ולא רק בחינת מלכות, אלא קבע מה האור שהתווסף מהתורה למלכות, מכל עניין ועניין, ואכן נקרא איתו. והוסיף פרשה בתורה הקדושה. איך אפשר גוי יוסיף פרשה בתורה? אלא זה שורשו שהוא בחינת קין. אבל הוסיף את העניין של הלבושים על בחינת העצמות של אור של משה. מעשה הזה תיקון מושלם. הנה, פוסקים מחכמים ופסקו בכל הדורות, מכוח של רבים, אחרי רבים להטות. קודם כל, כשהוא בא, קיבלו אותו בכפות מלאכים, גם משה ואהרון וכל הזקנים יצאו לקראתו וקיבלו אותו. וכשמשה רבנו הציב בו וביקש ממנו, תישאר והיית לנו לעיניים, משום מה הוא סרב. כשאדם מסיים את התיקון שלו, הם תופסים אותו בכוח, יוצא מזה רק רע. אמת או לא? אנחנו רואים כמה וכמה אנשים, נגמר איתם התיקון, מתי שמפציעים בהם יישאר, בסוף יוצא רעה גדולה לעולם. כלומר, התיקון שלום. שאומרים, חבוד. משה הוא לא גילגול של חנוך ולב? משה הוא הבל. כשרבנו משה ראשי תיבות, משה שת הבל. היה הבל, אחרי 130 שנה נולד שת, אחרי 130 שנה נולד שת, ממנו השתת העולם, אחר כך משה רבנו. משה רבנו יחד עם יתרו, עשו תיקונים רבים. בכל העניין הזה של העצמות ולבוש, שזה עניינים גדולים מאוד, ויש הרבה הרבה עניין שבאחרית הימים יהיה מעלה גדולה מאוד לבחינת הלבושים. היום הלבושים הם רק מלבישים על האור. בחינת יתרו מלביש על משה. ולעתיד לבוא הלבושים יעלו לדרגה גבוהה ביותר. ובזה עסקו הצדיקים והזוהר הקדוש בפרשת יתרו, בעניין הזה של כניסת הלבושים לקודש, שזה יהיה דבר גדול ביותר. וזה יש הרבה מה להעריך, אבל זה דברים שהם יותר עמוקים. עניין של יתרון הזהב מהכסף. הרי היום בזמננו הכסף הוא יקר, אבל הזהב הרי יקר הרבה יותר. בפרט עכשיו שהזהב רק עולה ועולה ועולה. גם הכסף עולה, אבל הזהב יותר ויותר. ולמה הזהב יקר כל כך? הרי אנחנו, הזהב רומז לעניין גבורה, וגבורה זה בחינת קין, בחינת לבושין. והכסף הוא בחינת חסד, רומז יותר לעניין האור.
אז איך זה שהזהב יקר יותר במציאות מהכסף? בלימוז על העניין הזה שהלבישים, זה גם יקר. סבור, שמתן. בלימוז על העניין זה... ולימוז על עניין זה שהלבושים שורשם גבוה יותר מהאור. זה דברים שלא פשוטים כלל וכלל. אפשר לומר כך על החיצוניות שזה יתגלה לעתיד לבוא ויהיה לעתיד לבוא. לא רק יתגלה, יהיה לעתיד. בינתיים זה לא כך. אבל יבוא יום שיהיה עניין גדול עם הלבושים שיתרוממו למעלה למעלה. שכתוב זה תפוחי זהב במשכיות כסף. הכסף הוא רק כמו שיש תכשיט שהבפנים הוא היקר, ומסביב רק עושים כמו איזשהו ציורים וכדומה כדי שיראו את הפנים. הצורף עושה זהב ועושה מבחוץ כל מיני תבניות של כסף, אבל העיקר זה הזהב, או העיקר זה היהלום. אז התפוחי זהב, עטוף בהם משכיות כסף רק עטיפה. כלומר, כסף האור בסוף יהיה איזה בחינה, העולם מתעלה שהלבוש יהיה בדרגה יותר מהאור. וזה לא נדבר עכשיו, כי זה עריכות גדולה בפני עצמה. אז אם כן רואים את התיקונים הגדולים של משה, ואיך בדיוק תיקן, ומה תיקן, ומה תיקן יתרו. לפני שנמשיך, נראה אם הדברים הובנו כהלכה. רק עשיתי, אז עכשיו, כבוד הרב, נקשב תחילה שאיך יתכן שהקדוש ברוך הוא, נגיד, בת קול יגיד הלכה כמו רבי אליעזר והלכה לא כמותו, אז עכשיו הכוונה שלמעלה בשורשו זה הלכה, אבל הכוונה של תורה לא בשמיים היא שלעם ישראל זה לא מתאים לאור. אמת, אמת. אמרתם טוב. פעם כבוד הרב, מורה לרבנו, שאל על אותו המעשה שהרב הביא עם רבי אליעזר, עם רבי אליעזר, שרבי אליעזר יש גמרא שאומרת שמעולם לא אמר דבר שלא שמע בשם רבו. נכון. באותו מעשה שהוא דרש ובא אביו, כתוב ש... הוא אמר דברי תורה שהאוזן לא שמעתה מעולם. שלכאורה אם הרב שאל, אם הוא לא אמר דבר שלא שמע בשם רבו, אז איך הוא אמר דברי תורה שהאוזן לא שמעתה מעולם? אתם רוצים לומר מהשגתו של רבו. יפה, יפה. יפה, הרבה עניינים, כבוד. תודה רבה, אני מבין גם עוד דבר. בעצם כבוד הרב מדבר על משה רבנו, שהוא בעצם בא, הוא תיקון בביטול קודם של הבל, אבל יש גם שאומרים שרבי שמעון בר יוחאי, הוא גם... להשתמש, נכון, להשתמש במילה גלגול לא מתאים כל כך. צריך להגיד ניצוץ, אמנם על משה והבל אמרו גלגול גם בספרים הקדושים, אז על משה והבל אפשר לומר גלגול, אבל אצל משה גלגולים זה תיקונים, משה לא צריך לתקן כלום. אבל רווח הלשון כבר לומר גלגול, אז אפשר לומר גלגול. אבל העניין הוא ניצוץ, עיבור, לא גלגול ממש. מה שאני בעצם רוצה להגיד פה זה שבעשה אנחנו כל הזמן חוזרים בתיקונים. כלומר, משה חזר בתיקון של הבל, רבי שמעון בר יוחאי חוזר בתיקון של אולי משה, וככה זה ממשיך להתגלגל. כלומר, אתה אף פעם לא מסיים תיקונים. אנחנו עומדים לסיים, עומדים לסיים, יבוא משיח צדקנו, ועם בן דוד בעד שיכלו כל הנשמות שבגוף עד שיגמרו כל מי שצריך להתגלגל. היום בזמננו, מה נגיד, הרי צדיקים כל כך גדולים צריכים לתקן ולחזור בגלגול, מה אנחנו? הם לא עשו שום עוון, אז לא נגמור כך חס ושלום לעולם, כי אנחנו הרבה יותר גרועים מהם, ואם הם חוזרים בגלגולים, כל וחומר אנחנו. אבל התשובה היא לא ולא, אומר הרי הקדוש, שמעט מצוות ומעשים טובים שעושים בזמננו זה כמו דברים גדולים שעשו התנאים והמוראים. כלומר, אדם היום שבא ומתפלל ושומע שיעור תורה ועושה מצווה, זה יקר יותר מהדברים הגדולים של התנאים והמוראים. בגלל שאנחנו כל כך רחוקים, העולם כל כך רחוק. אם בכל זאת אתה נלחם
ואתה עושה מצוות, ועושה מעשים טובים, ועושה תורה וחסדים וכל עניינים טובים. מעט שאתה עושה היום יותר גדול ממה שעשו גדולי התנאים והמוראים. כלומר, כי התשמה של יהודי היום היא יותר משל רבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי. ככה הדברים כפשוטם, ככה הרי הקדוש לימד אותנו. אין בזה חוכמות, זה הדברים. אז אם כן, נבוא להגיד עוד עניין במושג הזה. ידוע שהיה ראש השופטים של ישראל, עתניאל בן קנז, אחרי יהושע הוא הראשון שנכנס ללחם על קריית ספר כידוע. עתניאל בן קנז היה בו מעלה ושבח גדול, שכשנפטר משה רבנו נשקו הלכות, הלכות רבים, שאומרים 1,700 הלכות. ולא ידעו איך להחזיר אותם. כשאת השאלה הביאו נביא, שהנביא יחזיר אותם. אי אפשר. מי יכל להחזיר אותם? רק עתניאל בן קנז, שהחזיר אותם בפלפולו. ועם מי הוא פלפל? עם בניו של איתו, עם הנכדים של איתו. איך אפשר להחזיר הלכות דווקא? הפסיקה של משה זה מה שמשה קבע, שהאור נעצר פה לתקופה. וזה נעלם. היה צריך התחדשות דווקא בעניין הזה, דווקא עם מי שיש לו שייכות, עם המלבוש של האור של משה, שזה עתניאל בן קנז, עם דווקא עם נכדיו של יתרו. ודווקא בפלפול, אין נבואות בהלכה. צריך פלפול, לבוא להלכה, לסדר בראש את הפלפול, איך נראה בדיוק המסגרת, לראות איך נכנס בתוכו האור הנבואי, אור ההלכה, אור המשך. ודווקא יכל להתחדש דווקא על ידי נכדיו של יתרו. למה? כי היה בהם עוד את הכוח הזה, את הסייעתא דשמיא של זכות אבות, של סבא מיתרו, שהוא שחידש את המלבוש, שהמלבוש בעצם זה ההלכה. הוא חידש את המלבוש, את הקביעה במלבוש, הוא תיקן במלבוש, תיקן בלבושים, אתם מבינים? אז אם כן, מחמת רום הדברים, נשתדל לחזור, אבל אם יש מי שיכול לחזור, במקומנו זה יהיה ברכה. אולי תחזרו רבי נתנאל. תחילת ה... כן, תחזרו מה המהלך. אני אספר, אז... מודרג התחיל להרשות מהמדרש, שמדרש אומר שמשה רבינו ראה שאומר הלכה מאלעזר, שקרא אלעזר בני, ומשה רבינו אמר למה צריך שברכו שאלה השם למה צריך שיגיד הלכה מתן על בשר ודם וגם כמה קושות כבודו יקשה שלמה יתרו, למה הפרשה נקראת על שמו שיתרו וכאילו זה דווקא הפרשה שצריך לקרוא בשם משה רבינו ועוד כמה קושות אני לא זוכר את הכל, אבל בכללות כבוד הרב אמר שיסוד וגם דיבר כבוד הרב על כל החיים של אלעזר למה דווקא משה רבינו אומר להשם שירצון שזה יהיה מבני והשם אמר כך יהיה מבנו וידוע שאלעזר רבי אליעזר הוא היה גדול התנאים אבל בסוף הם לא פסקו הלכה כמותו, אפילו שבת כל המרק הלכה כמותו. והיסוד הוא שהתורה, כל מצווה והלכה, יש פה שורש למעלה, וכאילו הולך למעלה עד האור אינסוף. והדרך שהיו פוסקים הלכה, לפחות הזמן התנאים, זה שהיו מביטים בשורש הכל מצווה ורואים איך, משתדלים לראות איך האור נכנס בתוך הכלי, כאילו האם מותר ואסור, זה תלוי איך בדיוק האור ייכנס בתוך הכלי, לא שאני מבין בדיוק את המהלך האור בכללות. והיו פוסקי מלאכה עם זה כשהסתכלו בשורש, אז משה רבינו עצמו הוא היה בחינת מחלוקת שמאי והלל
שהוא היה יכול להסתכל מתחילה עד הסוף וידעת עם השורש וגם את ההלכה למען עם ישראל, כי היה צריך האור דווקא להתאים לכלל ישראל את ההלכה. אבל עכשיו יתרו, למה הוא כל כך חשוב פה ונקרא יתרו אם הוא בא להיות גר, אם הוא דווקא היה גוי? אבל העניין הוא שכיוון שאני רק אקצר, אני לא זוכר את זה טוב, אבל יתרו, כיוון שהיה משורש קין, וקין זה היה לבוש, ומשה מבחינת הלל שזה היה אור, אז נכון, יתרו אומר ככה, נכון שמשה רבנו בינתיים יודע את כל השורשים, אבל אחרי קצת משה רבנו, איך יהיה מישהו שידע את ההלכה? כי בדרך כלל אין אדם כמו משה רבנו, לא כמו נביא עוד כמו משה, שיודע את כל השורש מתחילת סוף וגם יכול לפסוק לעם ישראל. אז יתרו אמר שיהיה שופטים שאחרי קצת משה רבנו, אפילו התחיל בחיי משה רבנו, שכבר עם ישראל ידעו למצוא את האור, כי ילכו אחרי רבים. כי מה שרבים יגידו את ההלכה, זה סימן שהאור שם נמצא וזה מתאים לעם ישראל. אז יפה מאוד. כלומר, ספירת מלכות, היא בסוף צריך להגיע אליה כל האורות הרוחניים. מתפארת, מכל המקומות. צריך להגיע בסוף למלכות, צריכים להעיר במלכות. המלכות לא צריכה לקבל אור גבוה ממה שהיא צריכה, ולא צריכה לקבל אור נמוך ממה שהיא צריכה. ומי יכול לקבוע מכל מצווה ומצווה מה האור שהמלכות צריכה לקבל? רק על פי הרבים. הרבים, משה ידע בדיוק מה מתאים למלכות, כי הוא בעלה. בעלה זה מטרוניתא. אבל אחרי משה חידש איתו שהרבים הם ידעו בדיוק מה התחנה בצינור שמזריח באור אינסוף, מרום המעלות עד מטה, איפה בדיוק התחנה בגובה הרוחני, שזה בדיוק משם, זה ההלכה וממילא משם ההלכה, משמע זה האור המושפע מהמלכות בדרגה כזו מהמצווה. כי זה גם, יש בזה שני עניינים, גם יהיה הפסק הוא כך, ומכך שהפסק הוא כך, משמע שמכזה איכות של אור המלכות תקבל מאותו עניין של ההלכה. כי מה שהרבים פוסקים, זה משמע שזה בדיוק הדרגה של כלל ישראל, וממילא אם זה הדרגה של כלל ישראל, זה הדרגה של המלכות. זה יתרו חידש. למה בתור גוי? מה? למה בתור גוי? כי הוא נשמת קין. נשמת קין. בכך שהוא נהיה יהודי, הוא תיקן. הוא תיקן את התיקון הפרטי שלו, צריך לתקן עוד תיקונים בתיקון הכללי בכאן. מבחינת הטוב שבכאן. למה דווקא כל הרב דרך הגרים שהם מבחינת המלכות? למה זה ככה? שוב, מה השאלה? למה דווקא כוח המלכות דרך הגרים, דרך ה... זה לא אמרנו. אמרנו שיתרו זה המציאות שלו, מבחינת קין. זה המציאות שלו. אם הגרים הם קין, לא אמרנו. ויתרו היה גוי. זה היה המציאות שהוא היה גוי. בוד, קין, אז הוא התגייר, עשה שלב אחד וכו' וכו'. זכה לדברים גדולים כל כך, זכה להיות כביכול המעטפת של התורה הקדושה. ועוד אמרנו, ובסוף דברינו, שיהיה זמן שיתגלה שהזהב, שהוא בחינת הגבורות, הוא יהיה גבוה מהכסף. וזה דברים שאינם פשוטים כלל וכלל. לא יבינו מהם הבנות לבד, כי ההבנות, לא, גם כשנלמד בזה זמן, בזמן אחר בסייעתא דשמיא, לא ישתבשו ההבנות. והשתנו עיקרי ההבנה. אבל צריכים להגיד בזה לימודים, ולכן זה לא מגלה כלום על הגרים בשום פנים ואופן. בכבוד. אבל לא, כבוד הרב, הוא לא אמר שהגרים הם באים... אמרנו על הגרים... אמרנו עניין אחר. אמרנו הגרים, יתרו, כשבא להתגייר, הוא נקרא יתר. מה זה יתר? יתר רומז למלכות. יתרון האור שבמלכות, מן החושך שבגויות. אז הוא בא להוסיף את הקודש, שפת הקודש היא במלכות. ואחר כך, לא רק שהוא הוסיף בנייה יתר על המלכות, אלא קיבל את הוו מהמלכות עלה לעוד למעלה. עוד נדבר מעט. חבוד. יתרו אמר
יתרו גם היה בעל מעמד, אומנם כהן של עבודה זרה, אבל הוא היה כהן של עבודה זרה, וכשהוא הגיע, אחרי שהוא ראה את כל הניסים שקרו במצרים, ולא רק שהוא חיכה, כי הוא יכול לראה במצרים לבוא, אבל הוא חיכה עד שהיה מעבר סיני וגם כן מגיע להר אלוהים, זאת אומרת שיכול, כאן יש אולי מחלוקת, אבל שכאילו יש כאן את התורה, ואז הוא הגיע והוא אמר, עכשיו אני ידעתי שזה הקדוש ברוך הוא, הוא האלוהים, זאת אומרת שהוא באיזשהו מקום ויתר על העבודה הזרה ונתן את הכוח ואת ההלל ואת השבח לקדוש ברוך הוא. הוא אמר, מכירו הייתי בעבר ועכשיו ביותר. אם ככה ממה שהרב אומר, אז עניין כל הזה של הגלגולים, גם פה בפרשה הזו, משה תיקן את עניין הזה של המיטה בעולם, כי הרי קין גרם מיטה לעולם, ומפה נתקן כל העניין הזה, כל התיקון של יתרו עם משה. לא הסתיים הכל, אם היה מסתיים הכל היה בא, אבל באמת, אתה לא אומר דברים תלושים, באמת כשהיה מתן תורה, פסקה זו המתן, פסקה מיטה. אבל עניין של... לא, אמרת טוב, אמרת טוב. כבוד הרב, האם אפשר בעצם לומר, כמו שדיברנו קודם, על אור אלוקי, האם אפשר בעצם לומר שבעצם לכל בן אדם יכול להיות לו ניצוץ של אור אלוקי? ודאי, ודאי, ודאי. לא רק לרבנו. ודאי, ספק. רבי משה היקר, הבנתם המהלך? רוצים להוסיף משהו? אפשר לומר, אתם אומרים דברים גדולים וחשובים, אתה מתכוון לכל צמא של כלים, לבושים, צלמים. אפשר, אפשר, אפשר. בכבוד. יפה מאוד, יפה מאוד. אמרת טוב מאוד. כי עד עכשיו קין הביא רק מתבואת הארץ, רק הארציות, ופה הוא שימש הארציות לרוחניות. אמרת טוב, אמרת טוב מאוד. אם כן, בכבוד. איתו היה מלמד את פרעה. היה יועץ, אתה מתכוון. היה יועץ. ושהוא עבד על זנדרה, הוא עבד עליו. מלא, לא רק להתגייר, אבל להיות באמת, להגיד צדק, האמיתי. וכשהוא מבין שהייתה איזה מלכה ומסכה של הצדק, הוא חשב קודם כל על המלך, למה המלך באו בין חמום ישראל. טוב, טוב, אתה אומר טוב. הוא אמר, זה אבון הרי, אבל זה אבון. כן, כן, הוא מתכוון לומר... אבל זה בעקוב שלא קיבלו את ה... כן, כן, אנחנו נתייחס למה שאתם אומרים. רק נגיד עוד דבר אחד על שורש של יתרו. הגמרא אומרת מסכת ברכות בדף ל"ד שיתרו חידש עוד דבר גדול בישראל. יתרו חידש שמי שנעשה לו נס, או מי שהולך במקום שנעשה נס לאבותינו, שיהיה ברוך שעשה נס לאבותינו במקום הזה. אז זה דבר יפה וגדול, שאדם שעובר במקום שנעשה נס מברך ברכה, ברוך שעשה נס לאבותינו במקום הזה. וצריך לומר אולי באופן כזה, יתרו נקרא פה בתורה יתרו חותן משה, ובספר במדבר נקרא גם כן, יתרו נקרא בעוד שם בתורה הקדושה נקרא חובב, ונקרא גם כן חובב חותן משה. חובב זה יתרו כידוע. בעניין של יתרו וחובב, אז דיברנו שיתר זה מלכות, ויתרו עם וב זה תפארת, זה התורה הקדושה, מה שהוא עשה לבושים כביכול, וחובב זה רומז לבחינת יסוד. ועניין הוא שיתרו בשורש נשמתו, שהוא זכה לדברים גדולים בתיקון הזה שהוא עשה, הוא זכה לדברים גדולים. יתרו הוא שורש גדול, הוא זכה לדברים גדולים. והבחינה הזו של חובב, נגיד הקדמה אחת,
הוא עץ חיים בשער חנוכה פרק ד' שדיברנו כאן. אז רואים שם העניין שבחינת תפארת זה י' כבבקה במילוי ממי. בחילה. בחינת נצח זה י' כבבקה במילוי שיוצא 45 ממי. כי יש כאן ארבע מילויים בשם י' כבבקה, יש 72, יש 45, סמך ג' ועין ב'. אז בן, ממי, סמך ג' ועין ב' כידוע. והמילוי של כנגד נצח זה מילוי י' כבבקה של ממי. זה במילוי אלפין. י' ה' א', ו' א' ו' וכו'. והוד זה י' כ... זה הוד, השם של בחינת הוד זה א' ד' נ' י'. ובגמטריה הבחינה של נצח והבחינה של הוד ביחד זה גמטריה נס. ממי וא' ד' נ' י' גמטריה נס. והיסוד, אחד הכינויים שלו, נקרא ים. אז עם אלה יוצא דבר פלא. שאותו השיג עוד משהו מהדרגות האלו שהעירו בו, הוא השיג את הברכה של שעשה ניסים לאבותינו, שהניסים זה נס, זה בחינת ספירת נצח, ויחד עם ספירת הוד בדרך הזו, שנצח זה י' כבבקה במילוי 45, והוד זה א' ד' נ' י' בגמטריה יחד נס. וים זה בחינת היסוד. ויתרו שהוא בחינת חובב, הבין דבר גדול. ראה את כל אשר עשה ישראל, את כל אשר עשה אלוקים לישראל, שהציל אלוקים את ישראל ממצרים, וכל מה שאמרו הגמרא בזבחים קט"ז, שראה הרבה הרבה ניסים, מלחמת עמלק, מתן תורה וקריעת ים סוף. מכל הניסים האלו שראה יתרו, אז הוא השיג השגה כזו, שכל הניצוחים שהוא עשה הקדוש ברוך הוא לישראל, זה בשביל הוד, כדי שיגידו שירה, כמו שאמרו בשירת הים, ויודו ויהללו. ואיפה היה השירה? על הים. וממילא הוא חידש את הברכה הזו של שעשה ניסים, שהוא הבין שכל הניצוח, כל הניסים שהזכירו, למה הזכירו כל כך הרבה ניסים? שהגמרא הזכירה, ורש"י כאן הזכיר, מלחמת עמלק, וקריעת ים סוף, ויציאת מצרים. ומתן תורה, וכל הדברים שהזכירו. כי הוא ראה שכל המלחמות שהקדוש ברוך הוא מנצח האויבים, למה? כדי שיבואו לכלל שירה. יגידו את השירה, הוד. אז ממילא, אדם, שהוא אדם כזה, שכשקורא לו נס, אז הוא מבין שכל מה שהקדוש ברוך הוא ניצח בשבילו, כדי שהוא יכיר בנס ויודה לשם, אז קוראים לו ניסים רבים. כי ניסים רומז על ניצוח, שזה הניצחון שקיבלת, בעקבותיו אתה מודה לשם, ואז מה קורה? יסוד זה חובב, אתה נהיה מקושר והאלוקות נהיה את חביבה, עבודת השם נהיה את חביבה עליך, כי יסוד זה חיבוב וקישור. אז ממילא אנחנו רוצים לחזור ולומר מה שדיברנו כאן. ניסים זה נצח עוד יסוד. יתרו שהוא זכה לבחינת שהוא הבין שכל הניסים והניצוח שקרה לעם ישראל זה בשביל ההוד, הוא למד מזה מהלך שכשקוראים לך ניסים אתה צריך להודות להשם, כמו שעם ישראל הודו על הים, ומהניסים אדם נהיה מקושר, מבחינת יסוד זה מקושר לקדוש ברוך הוא, קוראים לו ניסים רבים. אז יתרו תיקן שעשה ניסים לאבותינו, למה דווקא יתרו? הרי זה לא אבותינו של יתרו. אבל כשזוכים לבחינות של השורשיות, של נצח עוד יסוד, והניצוח, הנשק קרה לך, אתה מבין שהוא בשביל הוד, הוד היה, בשביל לומר שירה, ועל ידי זה אתה מתקשר, ולא רק קורא לך נס, נו, מתי יקרה עוד נס? אלא כשקורא לך נס וטובה, אתה מודה לשם ומעלל את השם, וזה גורם לך להתקשר לשם, אז יקראו לך ניסים רבים. אבל אם כשקורא נס, אתה אומר, ומה עוד? ולא, זה לא עושה לך התקשרות חדשה עם הבורא, אז לא קוראים ניסים, חד ושלום. אז ממילא, שעשה ניסים לאבותינו, ניסים, הסברנו מאיפה באים הניסים. הניסים באים מנצח עוד יסוד. מתי שהניצוח, הנס שקורה לך, גורם לך להודות, וגורם לך ליסוד שזה התקשרות בשם חדשה, קראו לך ניסים רבים. אבל אם אתה לא הולך בדרך של נצח עוד יסוד, אי אפשר שיקראו לך ניסים חד ושלום. נזכה כולנו לניסים, מתנת חינם, בכל מכל כול. אמן. הבינו את המהלך של ניסים? הבינו המהלך של ניסים? הבנתם המהלך של ניסים?
כולם יזכו לניסים יהיו עצמם. אמן. אמן. שוב, שוב. מעיין הסיים לאחור. וב יוד נון סמך. אתה מתכוון, הים רע ויינוס. ויינוס, כן. וב יוד נון סמך. לא היה עוד וב מעיין הסיים. וב זה וב מלכה. היוד והנס זה הבוד. פה קרה נס שלעתיד, על זה ישירו. טוב. אבל הוא כיוון עין בית. מתחת. נו. שני עניינים. אתה מתכוון שכדי לעשות את הנס, הוא כיוון בשמות הקודש עין ב' ב-72 שמות. טוב, אז לכן קרה נס גדול בזכות השם עין ב', אבל מכאן ולאבא, איך אנחנו מחדשים את הניסים, כמו יתרו שהוא חידש עניין שאיך מחדשים ניסים כל הזמן. ניסים הבאים. ניסים הבאים הם קוראים במהלך של ניסים. שניסים זה נצח, נס זה נצח עוד, מתי שיש לך ניצוח, אתה מודה, ביסוד זה התקשרות, אתה מודה ומתקשר לשם מחדש מכוח הנס, אז קוראים ניסים רבים, בכבוד. לפי מה שכתוב שהים, שלוש דעות, יש לנו שמשה רבנו בקע אותו, מה, הים רב אלוף? עזוב הים, ניסים, ים זה יסוד, נס זה נצח עוד יסוד. רק אנחנו אומרים גם בתוך כדי דברים, אומרים גם בדקדוק שהנס שהיה בים וגרר עוד היה, אבל ים פה הוא לא העניין, ים זה ערך יסוד, זהו. כן, אבל לא מצדר. כבוד. והים זה היום משהו קטן, זה שכשהיה במצרים את כל המכות, אז יש האנשים, יתרו וכל אנשים, אמרו אולי זה כשפים. אבל ברגע שחצו את הים, אז זה כבר לא כשפים, זה ניסים, כי כשפים לא נעשים על הים. על המים. ולכן כל העמים וכולם נבלו, כי הבינו שזה כאן משהו אחר לגמרי מקשפים רגילים. יפה, יפה, יפה מאוד, יפה מאוד. תודה. לא, לא, לא מצדה, אמר, לפי, את, משה רבנו, כביכול בים, מבחינת נצח, וכתוב שנחשוב בין המלדף פתח להם, ושאומר להם רבי נוסף, יוסף, אז יש פה נצח שזה משה, נחשוב בין המלדף שזה הוד, ויוסף שזה היסוד. יפה, יפה, יפה. זה בגדוק טוב שאפשר להוסיף, אבל מדברים בכלליות הנס שנעשה מנצח הוד, ומתי שהנצח הוד קרה ניצוח והוא מודה להשם עליו ועושה לו התקשרות חדש, להזכה לניסים רבים. ועכשיו נבוא להתייחס למה שדיברו, אתם רבי אליהו היקר, מה אתם שואלים? בימים, לשון ים. אבל אנחנו לא, לא, לא רוצים כל כך, אתה אומר יפה, אבל אנחנו לא רוצים לתלות ולקרוך את הים כים בפני עצמו, אלא את הים ככינוי. חשוב. הים הוא כינוי ליסוד. זהו. חבוד. כן. דיברו כאן הרבה על העניין של מה שמו השמה, הבאנו הגמרא, שאלתם כמה פעמים כאן במסכת זבחים קט"ז, שמה קריאת ים סוף, מלחמת עמלק, ושאלנו, התורה במפורש אומרת מה שמו השמה ובא, המחילה, התורה אומרת וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. אז מה שמו ששמע? התורה כבר פרשה שהקדוש ברוך הוא הוציא את ישראל ממצרים. למה הגמרא מביאה עוד טעמים? שמע מלחמת עמלק, שמע מתן תורה, שמע קריאת ים סוף. אז בן איש חי אומר בזה דבר נחמד. אומר בן איש חי, הרי ידוע הגמרא במסכת יבמות דף כ"ד, שלא מקבלים גרים לעתיד לבוא. אז אם כן היה לי, זה נקרא לעתיד לבוא, בשעת מתן תורה. היה שם עילוי גדול לעם ישראל. ויתרו ידע את העניין הזה, שלא מקבלים גרים, כי יכול להיות שהם באו רק כדי להיות קשורים לטוב, לא באמת רוצים להתגייר. ויתרו היה צריך להתגבר על הידיעה הזו, שלא מקבלים גרים לעתיד לבוא. ומה גרם לו להתגבר? מה שמוע שמע ובא? הרי הוא יודע את ההלכה, שלא מקבלים גרים, אז למה, איך בא?
אלא הוא בא, שמע מלחמת עמלק. מה זה מלחמת עמלק? שמע שידוע למה עמלק בא להילחם בישראל, אומרת הגמרא בסנהדרין, שכל מה... רוצים חלשים. כן, וגם עמלק בא, אומרת הגמרא בסנהדרין, עמלק בא להילחם בישראל בגלל תמנע, שתמנע בא להתגייר ויעקב גירש אותה. יעקב לא קיבל אותה להתגייר. בגלל שיעקב לא קיבל אותה להתגייר, יצא המלאק. והמלאק, כל מה שבא להילחם זה להתנקם בסבתא שלו. במה שלא קיבלו את הסבתא שלו. רק על זה הוא בא להילחם. אז אמר, איתו, הם יודעים, כשלא מגיירים אדם, יודעים איזה צרה צרורה יוצאת ממנו. המלאק יצא בגלל תמנע. אז שמע מלחמת המלאק, ואמר, ודאי קבעו אותו להיות גר. כך אומר בן איש חי. חידוש. גם אומר בן איש חי, מה שמע? שמע מתן תורה. מה מיוחד במתן תורה? התורה אומרת שמע יציאת מצרים. למה הגמרא אומרת מתן תורה? כי במתן תורה הכל נשמע בכל העולם. אז אמר איתו, למה נשמע הכל בכל העולם? כדי שהגויים ישמעו. מה המטרה שישמעו הגויים? אז אמר, הנה, אני יש לי הסבר שאלוקים רוצה גרים. התורה לא שוללת גרים. זה עוד שמועה, עוד הסבר שאומר בן איש חי. גם קריאת ים סוף, התורה אמרה יציאת מצרים. למה הגמרא אומרת קריאת ים סוף? קריאת ים סוף ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל וכו'. מה זה שפחה? שפחה כנענית. משמע, במתן תורה קיבלו גרים, קיבלו אפילו כנענים. כך אומר בן איש חי. טעמים יפים. וגם אמרו בספרי חסידות, מה שמע קריאת ים סוף במלחמת עמלק, הוא שמע, להיות יהודי זה לא קל. אבל כשהוא שמע שגם יהודים שזכו לקריאת ים סוף, יש להם עוד מלחמה עם היצר הרע. אפילו שראו את כל העניינים של קדושה וקריאת ים סוף, עוד נלחמים כל יום עם היצר הרע. לא עזר להם להתפטר מהיצר הרע. משמע שעם ישראל, גם הצדיקים שבהם מתמודד עם היצר הרע, גם הוא יוכל להתמודד להיות יהודי. כי כולם מתמודדים עם היצר הרע, גם הצדיקים. גם מי שהיה בקריאת ים סוף, אחר כך סובל ממלחמת עמלק. אז אמר, אם כולם כך, לא רק הוא, משמע יכול להתגייר. להיות כמו כולם. אתם מבינים? תחת לשמיים. הוא לא אומר מעל השמיים. הוא לא מעניש את המלאך שלהם. האם יש מטעם איזה פירוש? כי המלאך יש זמן קצוב מתי צריך הנפילה שלו. מתי, סליחה? יש זמן קצוב להמלאך. יש זמן קצוב להמלאך. וכן, זה יהיה עיקר דברינו ברצון, שבכל שבוע ושבוע כידוע מקבלים אור חדש משבת קודש. ובכל שנה ושנה, ברצון שהקדוש ברוך הוא יאיר עינינו של כולם בתוך כלל ישראל בתורה הקדושה. בעזרת השם יתברך, כולם יזכו לאור של התחדשות, לאור של תשובה. וברכה בכל, בפרנסה, בישועה, כל אחד ואחד, בכל המצטרך.